הם לא יענו. יענו. שתיים בלילה, אין מצב. ואם יענו, מה אתה נותן לי? סביון עליי. עוד שלום, אפשר לעזור? תפדל. אדוני? איך אני מסבירה את זה עכשיו לתקשורת? לא הבאנו אזרח תיכון חדש, אבל שיפרנו את השירות משמעותית. הוט מעמידה לרשותך מוקד טכני טלפוני 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. הוט, תהנה מכל רגע.